טוב, אז מה כוכבים יקרים? כנראה אנחנו יודעים לעשות אתגר המשקופים. אם אתה פוגע במשקוף ככה וככה, בואו נתחיל. אם אני פוגע במשקוף, אתה עושה ריקוד מביך. יש! אני אגיד לך, אם אני פוגע במשקוף, רונלדו יותר טוב מאמבפה. רק רונלדו! אם אני מצליח לפגוע במשקוף, אתה שוחה על הדשא. יס! שוחה על הדשא. אני שוחה טוב, אה? לא! אם אני פוגע במשקוף, אני יותר טוב מעופרי בפיפה. אם אני פוגע במשקוף, הראל פעם הבאה בועט בלי נעליים. לא! אם אני שם את הכדור הזה בתוך המשקוף, ריאל מדריד יותר טובה מפריס סן ז'רמן ששחקה בליגת האלופות. לא נורא. טוב חברים, זה היה השורטס להיום. אם נהנתם, אני מאוד אשמח אם תיתנו לייק וסאב, וגם לערוץ של עופרי, אני שם פה קישור בתיאור, ויאללה ביי!